לא השתתפתי כמובן במסע הלוויה של מרן הרב זלצמן בירושלים לפני 80 שנה. הרב נפטר בג' באלול, תרצל. אמי עליה השלום, מתי זה ילדה בת 9 בירושלים, ילידת ירושלים. היא סיפרה לי על הרושם אז שהלוויה הותירה בה כילדה. היא אמרה, כל רחובות ירושלים היו שחורים מאדם. השתתפתי בלוויתו של בנו יחידו, של מרן הרב, הרב צבי הכהן קוק, זכר צדיק לברכה. היה שהתקיימה בתורים בברזיל, בשנת תשמ"ב. בנו יחידו, שהרב העיד עליו שהוא כמעט היחיד שעומד על דעתו. ואחר כך כשעלינו לגולן, בית הישיבה, אני בתוכם, משתתף בלוויה של הרב משה צבי נריה, זכר צדיק לברכה, בט' כסלו. ואני עוד זוכר, אפילו אומר זה מהדהד באוזניי, את דברי ההספד של הרב נחום נריה, שמשמרר, שבהם הוא שחזר את מילותיו האחרונות של מי שייסד את עם הישיבות, ישיבות בני עקיבא בכפר רועה, כפר שקרוי על שמו של מרן הרב. אני זוכר את הקול שלו, מאוד דומה לקול של אביו. הוא שחזר את המילים האחרונות שהם שמעו מאבא שלהם. וכך הוא אמר: תחממו אותי בדברי תורה, תוחזו בארץ ישראל ובקדושתה, תנו לי להגיד שלום לארץ ישראל ולהיפרד ממנה באהבה, בשמחה וברצון. תנו לי קצת עירוי דם לנפשי לחזק אותה ולחזק את תלמידיי. אני מבקש קדושה, אני מבקש קודש קודשים, אני מבקש. תנו לי קדושת ארץ ישראל, תנו לי קדושת אהבת ישראל. לא סתם דיבורים, תנו לי הרגשת קדושת ארץ ישראל, תנו לי הרגשת קדושת עם ישראל. ואז הוא סיפר שהרב נריה קרא בקול שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. את זוכרת את האחד, את הצעקה של האחד של הרב נחום. העולים האחרונות של הרב נריה זצ"ל היו: נוציא את כולנו ונתקדש כולנו. אני מציע שנשיר כולנו.
כמובן זכה להכיר את הרב, מספר שנים מועט, עלה לארץ בתרפ"ש צדיק, והרב נפטר בתרפ"ש צדיקי, אבל אני חושב שבמשפטים האחרונים, המילים האחרונות שלו, של חייו, עלי אדמות, הוא זכה לתמצת את שורש חייו של הרב. קדושה אני מבקש. הרב ביקש להביא קדושה לעולם. הוא חידש בעולם קדושה. חידש בעולם את קדושת ארץ ישראל, חידש בעולם את קדושת עם ישראל. הוא לא הראשון שדיבר על כך. ארץ ישראל ארץ הקודש, גם בנביאים. עם ישראל הוא עם הקודש בתורה. אבל האופן שבו הרב ביאר את המעלה של עם ישראל בדורו ובדורותינו, במעלתה וחשיבותה של ארץ ישראל במהלך התחייה של הדורות, זה החידוש גדול, יחיד בדורו. ואני מנסה להבין את המושגים הללו שהרב רב נריה השתמש בהם. קודש קודשים. מה פרוש קודש קודשים אני מבקש? אתם יודעים שהרב צבי יהודה, במבוא שלו לספר אורות, הוא כותב, שפע קודש הקודשים של ספר האורות הזה. יש הרבה ספרי אורות של הרב. יש עוד התורה ויש עוד התשובה ויש כמובן אורות הקודש. ויש יוצאים עוד אורות האמונה ועוד הרבה ספרים. אבל הספר הזה הוא היחיד שזכה לתואר, התואר של הרב צבי יהודה, קודש הקודשים. יש הרבה ביורים למה דווקא הספר הזה, קודש הקודשים. אני חושב שאחד הביורים הוא שכן יש בו שתי קדושות. השתי קדושות מדבר ספר אורות. שהוא הספר של הרב צבי יהודה כיוון מכל תורתו הגדולה של מרן הרב. יש בו את קדושת ארץ ישראל, יש בו קדושת עם ישראל. והחיבור בין השניים, והמשמעות של החיבור שבין עם ישראל הקדוש לבין ארץ ישראל הקדושה בתקופה הזאת של התחייה. אז אולי זה מה שהתכוון קדושה, אני מבקש, איזה קדושה של קודש קודשים, אמר רב נריה, קדושת ארץ ישראל, תנו לי קדושת אהבת ישראל. אולי קצת למעלה מזה, קצת יותר להעמיק במושג הזה. הרב הנזיר, שהיה עורך של הקבצים של הרב, הרב כתב את דבריו בקבצים הגדולים, ובעצם מה שיש בידינו בכל ספרי האורות, עד שיצאו השמונה קבצים, זו עריכה. עריכה של הרב הנזיר, שערך את אורות הקודש, ברכה של הרב צבי יהודה, שערך את הספר אורות, את מאמריו השונים. אז הוא כותב שבשנת תרפ"ב, אומר, עליתי אל הרב, הייתה לי שאלה עליו, רבינו קדושה יש כאן אצלו. כלומר, אני חש אצל הרב קדושה, רוח, השפעה סגולית, האם יש גם תורת הרב, תוכן לימודי מסוים, שיטה, והתשובה של הרב הייתה, כן, ודאי. זה דבר מפליא מאוד. שכן הרב לא כתב את דבריו בצורה שיטתית. שום מקום, לא כתב בצורה שיטתית. יש כמה מאמרים, אבל כמעט שום דבר זה לא שיטתי. מאמרים, מאמרים, פרקים, פרקים, פסקאות. שורות, שורות. איך מכל זה שדברים שלכל לא קשורים אחד לשני, לפעמים שתי פסקאות קשורות אחת לשנייה, אבל מי שמסתכל בשמונה קבצים, איפה שיטה, איפה התחלה, איפה סוף, מה התוכן האחד? אי אפשר להגיע לזה. והתשובה של הרב הייתה, כן, יש פה שיטה. ואז הוא מסר לו את הקבצים, הוא אמר, אתה תנסה, אתה תמצא. 12 שנה הרב הנזיר עמל על העניין, ואז הוא ערך בתוך אותם שנים את אורות הקודש. וכמובן הוא ירד לעומק שיטתו, לכל שיטה יש שורש, יש יסוד. כמו שהתורה כולה יש לה יסוד. כמו כל דבר בעולם, יש לו שורש, יש לו התחלה, יש לו תא יסוד. האדם בנוי ממיליוני תאים, וכולם מתא אחד. וכמו עץ שיש לו שורש, כמו בניין שיש לו יסוד. וכך גם התורה, בחסידות היו אומרים, הקוצקר היה אומר, שכל התורה כולה כלולה במילה בראשית, וכל המילה בראשית כולה כלולה באות ב' וכל העת ב' בנקודה שבתוך העת ב'. כך כדוע גם העולם, העולם יתחיל בנקודה עיונית. אומר הרמב״ם, וממנה כל העולם נוצר, וכך הכל, וכך היצירה של העולם. נקודה אחת והכל מתפשט, וכך אצל הרב, יש מילה אחת. נקודה אחת, אז מה המילה הזאת שממנה ועליה יושב כל העולם המופלא של הרב?
האדיר, העצום, הנשגר, המרומם, מה המילה? והנזיר אומר הקודש, זה היסוד הראשי. מילה אחת, הקודש. תגיד לו, קודש, מה החידוש? כל מלא, הקודש. זה ברור. נזיר אחרי זה כותב, שנזיר עורך את חלק ב' של אורות הקודש, חלק אותו לחמישה חלקים, אז הוא אומר בעצם, חמשת המאמרות הללו, כל אורות הקודש יש 10 מאמרות, כנגד 10 מאמרות שבהן מברא העולם, כי אורות הקודש זה בעצם סיכום של כל העולם, מראשית ועד אחרי, מבריאת העולם, וכל שאלות היסוד של החיים בכלל, עד התגלות משיח צדקנו, עד סוף, עד קץ האנושות. יש 10 מאמרות, חלק שני זה 5 מאמרות. אז הנזיר כותב שבעצם כל יסוד בחמשת היסודות של 5 מאמרות שהרב כותב כבר היה לעולמים, זה לא חידוש של הרב. אבל לצרף את כולם ביחד כשיטה אלוהית שלמה זה לא היה. היסוד הוא הקודש. אז מה החידוש? החידוש הוא בדרך כלל אנשים חושבים שהקודש של הקדוש ברוך הוא שמיים שמיים להשם וארץ נתנה לבני אדם, הקדוש ברוך הוא שם. וכל השיטה של הרב מלמדת שהקודש הוא כאן. הקודש הוא בעולם, כל העולם הוא קודש. כל העולם זה הופעה, זה התגלות של הקדוש ברוך הוא. רק העולם הופיע בצורה חולית. וכל התהליך וכל המהלך של העולם נועד כדי להביא למצב שבו הקודש יתפשט בעולם. וגם עולם החול יתעלה לעולם הקודש. והרב מראה מה הדרך ומה השיטה ואיך מגיעים לשם. איך בסוף ינצח הקודש את כל העולם, את כל עולם החול, וכל עולם מתקדש. אז זה הקודש. וקודש הקודשים, הדרך שבתו יתקדש העולם, זה עם ישראל וארץ ישראל, כמובן על ידי התורה, שהיא חוכמת הקודש. וזה לשלושת הקודשים שהרב מדבר עליהם, בספריו ובמאמריו. לפני 31 שנה, בגבל באלול הייתה שיחה ראשונה שלי בישיבה והנושא שלה, אני זוכר את הנושא היה כלל ישראל במשנת הרב. זה נושא ששמעתי עליו ולמדתי אותו מפי מורי ורבי הרב זיכרון חיים, זכר צדיק לברכה. בדיוק לפני שעה קלה נפגשתי עם בת משפחה שלו. אמרתי לה, אני הולך לדבר, להזכיר את מה ששמעתי מפי אבא שלך. וזה השיעור הראשון. ואז הזכרתי את מה שכתב לי צייטלין, שלכל הגדולים וכל אחד מגדולי ישראל, בימות השנים האחרונות, היה זה שעבוד שדרה, היה זה חידוש בעולם שלו, בתורה שלו. אז הוא אמר שהרי הקדוש הביא לעולם, השיטה שלו בנויה לעולמות, ספרות. ובא בת שם טוב והוריד את כל התורה לצדיק, הצדיק יסוד עולם. בא רב קוק והעמיד את כל השיטה שלו לכלל ישראל. והשיעור היה לראות איך המושג הזה שכלל ישראל, שהוא יסוד משנתו של הרב, איך הוא מופיע בכל עבודת השם שלנו. בתורה ובתשובה ובתפילה ובכל דבר. וחשוב להגיד את זה משום שאני חושב שיש קצת שינוי בתקופה האחרונה, לא יודע להגדיר את משך הזמן, אבל בציבור שלנו, ציבור הישיבות שלנו, יש אולי בעשור האחרון, אולי ב-20 שנים האחרונות, יש איזשהו שינוי בעניין הזה. יש שני חסידות שמעמידה בעצם, שוב, או חוזרת בעצם, אלא חסידות שמעמידה את עבודת השם על הצדיק. ויש עוד, כתוצאה מכך, יש התפתחות של חזרה את מה שבעצם הרב העביר אותנו כבר. הרב לקח, כמו שאמרנו, הרב לקח את העולם הזה שהוא מאוד העריך אותו. צדיק יסוד עולם, האמונה בצדיק, שהוא המתווך, שדרכו, דרך עבודת השם שלו, כולם מתרוממים, ודרכו תהיה עבודת השם של כולם. והרב כתב על כך,
הדיבור בצדיקים, כדי שיתערב כוח המציאות שבנשמתם עם הנשמה הבלתי נשלמת, כלומר, אנחנו חסרים והצדיק הוא השלם, הוא דבר נכבד מאוד, הוא דבר מאוד נכבד, במהלך התפתחות הנפשות. אבל צריך שמירה גדולה. צריך שמירה גדולה. שאם ייתה בצדיק אחד, וידבק פה דבקות פנימית הבעייתית, וכל התורה שלו תהיה ממנו, הוא ירגיש שכל הקשר שלו לקודש הבריחו זה דרכו בדרך התורות שלו, ידבק גם כאן בחסרונותיו. והם יפעלו לפעמים על הדבק במידה גרועה הרבה יותר ממה שהם פועלים על האיש המקורי. ושאתם שהרבה פעמים סביב הצדיק עצמו, שאולי היה קרוב לשלמות, הרבה אנשים קטנים פעלו, והרבה נפילות היו. וצריך עוד לזהר על זה, ואני אומר דבר עוד יותר אולי נועז. הרב כותב את זה, אבל דבר הרבה יותר נועז. שהרב אפילו מתכוון לעצמו. תמיד אני אומר, כשהרב מדבר על הצדיק, הוא מדבר על עצמו. והרב לא רצה חסידים. כדור, בוא נתנגד. הוא לא רצה קוקניקים. אין לו חסידים, אבל הוא לא רצה את זה. הרב כיוון להידבק בנשמת כנסת ישראל. כי בה אין מום, כמו שהרב כותב. לית להם יגר מכלוב, ולכן היא שלמה. וצדיק מאוד קל להידבק, כי זה גוף, ורואים את המעשים שלו, את המופתים שלו, אז אפשר מאוד להידבק בזה. זה מאוד מפתה, מאוד קל. אבל כגודל העניין, אומר הרב, גם גודל הנפילה שעלולה להיות. אבל כלל ישראל זה לא כך. כך הרב חינך, כך הרב לימד, על זה למיד את שיטתו. הדבר המדהים הוא שבעצם זה אולי לא הכי טוב של הרב בכלל. כי בעצם לזה התאבו גדולי הדורות. גם הגאון וגם הבעל שם טוב, כל אחד בכיוונו שלו. רצה להעביר את עם ישראל מהדבקות בצדיק, בגדול, הדבקים בגאון, הדבקים בבעל שם טוב, וכל מה שהתפתח בעקבותיהם, הוא רצה להעביר את זה לעם ישראל, לארץ ישראל. אבל זה לא הצליח. כי הדור, השעה, לא הייתה מוקשבת, אז הגאון ניסה את ארץ ישראל, הוא חשב לעלות וזה לא עלה. אבל שאתה הוא רצה ולא עלה. אבל אנחנו בברסלב רצה ועלה, ומיד חזר. ורק הרב הצליח. למה? כי ככה רצה הקדוש ברוך הוא, קודם כל הוא שלח אותו לכאן. ויש לי את השגחה העליונה, כמו שהרב כותב. כי להעביר את עם ישראל בעבודת השם הכוללת שלו, בכל הרבדים של עבודת השם, לעבודת השם חדשה, שבמרכזה עומד כלל ישראל. מושג מאוד מופשט לכאורה. הרב מדבר הרבה על נשמת כנסת ישראל. זה לא מופשט. אבל אותו דבר, שאנחנו מדברים על אהבת השם. מה זה אהבת השם? מושג מופשט לחלוטין. יותר קל לאהוב גוף. זה לא פלא שהיו הרבה שציירו את הקדוש ברוך הוא חס ושלום כגוף. הרב מדבר על זה של גדולים. למה? כי זה דבר שיותר נוח, כמו שהכוזרים לימד אותנו, בחטא העגל. זה הרבה יותר שייך. אבל זה עבודה, באמת זה עבודה גדולה. לעבוד את כלל ישראל, לעבוד את הקדוש ברוך הוא דרך כלל ישראל. כי הגיע הזמן שבו הקדוש ברוך הוא משיב שכינתו לציון. שבו הקדוש ברוך הוא אוסף את עם ישראל, כל דודי דופק, על פתחי לבבינו, ומחזיר אותנו מכל גלויותינו לארצנו. והרב ידע לקרוא בזמן הנכון את המהלך הזה. ולכן הוא אמר, זה מהלך אלוקי. זה לא רק מהלך של שיבת עם ישראל לארצו, זה מהלך חדש בעבודת השם. והיסודות של מהלך זה בנויים על שני דברים, על קדושת ארץ ישראל ועל קדושת אהבת ישראל. הרב כותב דברים רבים, אתם ודאי מכירים אותם. אהבת ישראל, למדנו את זאת בקיץ האחרון, פרק שלם באורות ישראל, על אהבת ישראל, שהיא מקצוע גדול בתורה. ובתוך המקצוע הגדול הזה בא הרב להגדרות חדשות. הרב קרא לנו להתנער מן ההגדרות הישנות שאנחנו מכירים, ולהבין אחרת את הדור הזה. הרב כותב, הפנקס הראשון ליפו, כתב
הדור ההווה איננו דור שפל, כי אם גבוה ונעלה מאוד, הוא איננו מוכשר ללכת בדרך נמוכה של הרגל, כי אם להכיר ולדעת, הוא רוצה לדעת, הוא רוצה להבין. על כן צריך לתת לו דעת. הרב כותב שאי אפשר לדבר עם הדור הזה באותה עירת שמיים, כמו שדיברו עם הדורות הקודמים. צריך לתת לו דעת, ויקבל בסדר פנים יפות. מושגי הצדק והמוסר שלו הם נעלים ונשגבים מאוד. הרב הכיר את החלוצים ופחות את המנהיגים שלהם. ובתור זה הוא שליח על הדור. שהמושג הצדק והמוסר מאוד חשוב. אגב, גם היום, תדעו לכם, יש חלקים מרחבים בעם ישראל שההופעה של צדק ומוסר מאוד חשובים להם. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם באמת אנחנו באורחות חיינו, באופן שבו אנחנו פועלים בעולם, ואנחנו מופיעים בעולם, האם באמת אנחנו פועלים באופן הזה, שמביא לידי כך שבית ישראל, המונה בישראל, ירצו להסתפר אל קהלינו, אל תפיסתנו. אני רוצה להזכיר את מה שהראה לפני כמה שבועות, לא... מספר שבועות לא רב. בכפר מסוים בשומרון. איזה, חוץ מעניין עצמו כמובן, מי ירצה להסתפח? תחושת הצדק והמוסר היא חשובה, ואפילו אם אנחנו חושבים שזה לא כך ישר אצלם, והצדק והמוסר הוא לא תמיד תקין, אבל ישנה שאיפה לצדק ומוסר. ומה שנראה מובט, דוחה. הרב אומר את זה, מושגי הצדק והמוסר שלו הם נעלים ונשגבים מאוד, אלא שצריך לצחצחם, להעלותם, להירם באור חיים, מוצר החיים, את מושגי הצדק והמוסר. אבל אלו נקודות ההשקה והחיבור שמחייבות מאוד אותנו. והרב כותב, הדור שכולו חייב, הוא דווקא כולו זכאי. זה פרדוקס, איך זה יכול להיות? הרב אומר, כן, הדור הוא כולו חייב, זה הוא זכאי. כולו הפך לבן טהור. הרב מדבר על הפרדוקס של הצרת. שאם חלק מהגוף הוא מצורע, אז הוא מתמה, אבל אם כולו הפך לבן, אז דווקא זה שכולו הפך לבן מתאר. שזה פרדוקס, בדיני צרת, וגם פה. למה? מפני שהוא פורץ את ההרגלים שלו, בשביל שהוא מבקש דברים ברורים. ההרגלים הללו של הדורות הישנים, של תפיסת תורה ומצוות, לא הספיקו לדורות הללו, ולכן באו כל הפרצות הגדולות הללו. על כן צריך לתן לו דברים ברורים וישוב מאהבה. אז הרב מחדש תפיסות חדשות שהן קשות מאוד לעיכול, כי מה שאתה רואה, אתה רואה דור שכולו חייב. אז אתה יכול להיאור אותו. הרב כותב על ארץ ישראל, דיברנו על אהבת עם ישראל, דבר על אהבת ארץ ישראל, פסקה אחת, שוב, בפנקס ראשון של יפו. ארץ ישראל היא מיוחדת לסגולת אהבת השם יתברך. אהבת השם יתברך בארץ ישראל אפשר להגיע לה יותר מאשר כל מקום אחר. על כן ההדרכה של עם השם בארצו צריכה להיות על פי דרכי האהבה. בכלל, כל עבודת השם שלנו, כלפי עצמנו, כלפי החברים שלנו, כלפי התלמידים שלנו, צריכה להיות רק על פי אהבה. לא על פי דרך של עירת העונש, שראוי להשתמש בו בקביעות, לפעמים אולי צריך, אבל דרכי החינוך האישיים, כלפי החניכים, רק אהבה אומר הרב. כי זה ארץ ישראל. מתוך שכוח אהבה לשם יתברך נקרא בייחוד אלוהי הארץ. ולכן בארץ ישראל אפשר להגיע להשפעה הרבה יותר גדולה מהאהבה. ומתוך אהבת השם, מתוך אהבת עמו וארצו, מתוך זה אנחנו נתרומם, מתוך זה לכל האהבות כולם. אני חוזר לרב דריה, הרב דריה לימד אותנו, תוך עומק דבריו, שהעיקר של עם ישראל בארץ ישראל, העיקר שלו היא מנשמת כנסת ישראל, העיניקה שלו היא מארץ ישראל, העיניקה שלו היא מעם ישראל. והעיניקה הזאת היא בעצם זו שמחדשת פנים חדשות. באהבת איש לרעהו, באהבה שאנחנו אוהבים את עם ישראל כולו, באופן שבו אנחנו מוסרים את נפשנו. אך מה שהרב ראה אצל החלוצים בין היתר, הוא ראה את הדבקות בכלל ישראל,
על ידי המסירות נפש שלהם. אתם יודעים שאין שום צבא בעולם, אין שום עם בעולם, שחיילי המילואים שלו מתגייסים לקו החזית, לקו הראשון שלו? הקיץ הקודם, אנחנו ראינו באיזו מסירות, באיזו מוטיבציה, עשרות אלפי אנשי מילואים הלכו להילחם. זה לא קיים שום אומה בעולם, נראה לי זה טבעי. זה נובע מתוך היניקה מנשמת כנסת ישראל, בצד החיצוני שלה. כי זה מה שהתחדש בכל עבודת השם של עם ישראל בארצו. זה כפי שאמרנו, 31 שנה. זה משפיע על, אופן לימוד התורה שלנו, איך אנחנו ניגשים אל התורה, כפי שהרב מלמד לנו באורות התורה. איך ניגשים אל התשובה, כמו שהרב אומר, שמי שלא יביט אל הישועה הסרוכה, את תחיית עם ישראל בארצו, אז כל אורחות התשובה שלו הם לא אורחות שמתאימים לזמן הזה. תפילה צריכה לבוא ממקום אחר. וכן כל דרכי עבודת השם שלנו. הרב סללנו דרך רחבה מאוד. דרך שממלא, יכולה למלא את כל העולם שלנו. צריכים לאחוז בה בדרכו של רואי האורות, לאורות ניסה ונלך.